נאצי שניידר, איתן טל, לינור ברגיל, בלאדי מרי, דיבה די! וזה שאנחנו סיימנו את החלק האומנותי של הערב, זה לא אומר שהבר סגור, ההפך נהפוך הוא, הבר פתוח, הרחבה פתוחה, די-ג'יי גיא לנץ הולך להישאר פה עד שש פאקינג בבוקר. חשוב לי לציין לכל הבנות ש... אז לא, זה באמת חשוב לציין שכל אחת ואחת מכן מדהימות, מוזמנת כל יום שלישי לבוא להופיע, להתקפף, להופיע, איתן, הנה, קהל, קהל.